שלום לכולם, זה דניאל רוזהיל. אני נמצא היום לפני מסעדת על שם אורן ויני, שנמצא בין רחוב שמול הנגיד ורחוב קינג ג'ורג' בירושלים, שמי שלא מכיר את ירושלים. אני מתבייש עכשיו מן העברית שלי, כי זה כמה ימים לפני יום עצמאות, ואני כאן שבעה שמים ואני לא מדבר מספיק טוב, אבל ממש עליתי כמה סרטונים היום על ערוצים ביוטיוב מטורפים, piece of Hebrew ביניהם, ועכשיו אני חשבתי שאם היום אני עושה ממש אומץ כדי לשפר, אני אעלה גם סרטון בעברית. אז איפה שאני נמצא היום זה מסעדה על שם אורן ויאני. כמו שאני אמרתי, זה מקום שממש 100 מטרים מבית ספר לאדריכלות של של בית צלאל, שזה גם מקום מכללת מפורסמת בירושלים. וזה, הסטודנטים אומרים שזה הסנדוויץ' גבינה הכי טובה, הטובה ביותר בכל ירושלים. ועכשיו הזמנו פלטר של גבינות. אני לא יודע אם פלטר זה המילה הנכונה, אבל הם עושים גם אלמה, כמו שאני שותה היום. אלמה זה בעיניי, זה גם זול, אבל אני חושב שזה ממש בירה טובה. וגם עושים יינות, וגם זה ממש לא רע. אז מה שאני אוהב במקום הזה זה אווירה מאוד מאוד נחמדה. יש כמה שולחנות בחוץ, ואתה יכול לשבת כאן כמה שעות אם אתה רוצה. אני יודע שהרבה תיירים ואנשים שמבקרים את ירושלים הם שומרי קשות, אז אני חייב להגיד שאין תעודה למקום הזה, גם לא של הרבנות וגם לא של ארגון זוהר, אבל הם שומרים את האוכל הבשרי והחלבי בנפרד. אז כלומר שהם אמרו לי שאם אתה מגיע כאן ואתה רוצה לאכול רק מוצרים כשרים, הם יעשו אומץ. אני חושב שזה ממש אחד בין המקומות הטובות ביותר בירושלים. יש הרבה מסעדות מפורסמות, אבל באופן אישי אני מעדיף מקומות כזה קטנה שעושים דברים פשוטים אבל ממש טובים. הזמנו היום פלטר של גבינות עם גבינה כחולה וגם גאודה. זה מגיע עם בגט ומגיע גם עם זיתים, לימון כבוש וגם מדוכה, אבל אתה יכול להזמין מכאן גם רק גם את הסנדוויג'ים וגם לקחת אותם הביתה. אז יש גם שירות טייקווי, ועובדים גם אני חושב עם 10 ביס. אז אם אתם רוצים להזמין משלוח הביתה, הם גם רוצים את זה. אז אני אסיים כאן, זה סרטון הראשון בעברית שאני מעלה בהרבה זמן, כמה ימים לפני יום עצמאות. בעתיד אני מקווה שאני אבטח עוד ערוץ ביוטיוב בנפרד רק בעברית, אבל עכשיו מזמן לזמן אני מעלה לכאן. אז תודה רבה שצפיתם, ואם אתם רוצים לעקוב אחריי ביוטיוב, אז סאבסקרייב. תודה רבה.